לאחר חיפושים נואשים אחרי דיאטה, שמעתי על טכניקה של המסת שומנים, וזה היה מהפך של החיים שלי. כמה מכם עברו את הקיץ הנוכחי מבלי ללבוש גופיות, מבלי להיחשף בבגד ים על החוף? כמה מכם רק חיכו בכיליון עיניים לבואה של עונת המעילים והסוודרים, ולא בדיוק מאהבה לקור? הטיפול של שאיבת שומן הלך והתפתח עם השנים, וכל פעם קרה עוד משהו יותר טוב ויותר טוב. פתרונות חדשניים וטכנולוגיים מסוגלים לשפר את מראה גופנו ולהקטין את מצבורי השומן. המסת שומן היא בין הדרכים המוצלחות והפופולריות כיום. הטיפול החדשני ביותר שיש היום הוא טיפול שנקרא בודי טייט. אנחנו מעבירים איזושהי אנרגיה, גלי רדיו, אל תוך השומן. בתוך השומן זה הופך לחום, הוא ממיס את השומן, ואז קל הרבה יותר לשאוב את השומן הזה. והדבר השני שהחום הזה עושה, הוא פוגע בסיבי קולגן שנמצאים מתחת לעור, וגורם לכיוות שלהם וליצירה מחודשת של קולגן, מה שיגרום למיצוק של העור, ונקבל אזור יותר חלק, יותר מוצק, פחות גלים ופחות מדלדל. הטיפול יכול להתבצע בהרדמה מקומית או בהרדמה כללית. יומיים לאחר הטיפול אפשר לחזור לעבודה שהיא לא עבודה מאומצת, עבודה משרדית רגילה, ואפילו היו לנו פציינטים עם ספורט אקסטרים שלקח להם פחות משבוע עד שהם חזרו לאימונים רגילים. התהליך היה ללא כאבים, ללא תופעות לוואי. הצלחתי להוריד 2 מידות בהיקף המותניים שלי, והגשמתי חלום. לבשתי סוף סוף בשנות ה-50 שלי ביקיני. כ2/3 מהאוכלוסייה בישראל אינם מרוצים מהמשקל ומהגזרה שלהם, ונאבקים שנים להוריד במשקל. ריאקשן הוא מכשיר שנועד למעשה למצק או למתוח את העור. למשל, צלולית. מחממים בעזרת 2 אלקטרודות את העור. האלקטרודות האלה עובדות ב3 תדרים שונים, כאשר כל תדר חודר לעומק אחר של העור, ככה שאנחנו מכסים או פוגעים בסיבי הקולגן בכל העובי של העור, וזה מה שיגרום למעשה למתיחה, להחלקה, לשיפור במראה של העור. הטיפול הזה הוא נועד לטפל בעור, למצק את העור, למתוח את העור. הטיפול הבודי טייט נועד להוריד את ההיקף והוא קצת ממצק את העור, זה יכול לתת לו עוד בוסט ושיפור. אני 1.5 שנה אחרי לידה, והרגשתי שיש לי שומן בבטן, ואני עשיתי דיאטה, ספורט, אבל זה לא עזר מה שאני רציתי. לאחר הלידה, לעתים גם כאשר מצליחים לחזור למשקל המקורי, הבטן נותרת בולטת עם עודפי שומן ועור, מה שמעצים את החיפוש אחר פתרונות טכנולוגיים נקודתיים למיצוק. מכשיר האולטרשייפ נועד למעשה לפירוק שומן לא פולשני. המכשיר עובד על ידי טכנולוגיה בשם פוקוסט אולטרסאונד. זה אולטרסאונד ממוקד אשר מתמקד בתאי השומן. היתרון הוא ברור מאליו, מכיוון שהוא קודם כל טיפול לא פולשני. אין צורך בביצוע ניתוח או בצורך החלמה מרובת ימים. הטיפול הזה מיועד לאנשים שיש להם מצבורי שומן באזורים בעייתיים, כגון הבטן, המותניים והירכיים, שלא יורדים בשום פעילות, לא פעילות גופנית, לא דיאטה, זה יכול להיות אפילו אצל ספורטאים. מכשיר ולשייפ בעצם משלב בתוכו כמה טכנולוגיות שאנחנו משתמשים בהן להצרת היקפים, טיפול בצלולית, מיצוק העור וכו'. זה נותן אנרגיית RF. ה-RF והאינפרארד מחממים עמוק את רקמת השומן. המכשיר עובד עם ואקום. הוא שואב את הרקמה פנימה, ואנחנו מצליחים לעשות חימום עמוק של תאי השומן. הטיפול הזה מתאים לכל אדם שיש לו מצבורי שומן שמפריעים לו, ואזורים שהוא רוצה למצק אותם ולקבל מה שנקרא הצרת היקפים, עיצוב הגוף וכו'. בכל אזור יכול לקחת בסביבות 15 שעה, חצי שעה. כשאנחנו עושים 3 טיפולים, בדרך כלל זו הסדרה. פעם בשבועיים טיפול. סוף סוף אני נכנסתי בג'ינס, שאני הייתי לפני הריון, אני שמחה מאוד עכשיו.